אנחנו פתאום יצאנו מקצה העמק ואנחנו נכנסים אל ואדי בין ההרים, ואל תתרגשו ותגידו, אוי, הראות היום לא טובה. בדרך כלל הראות היא כזו כאן. לפעמים זה יותר גרוע, יש מעט מאוד ימים בהירים פה, כלומר שהראות היא מאוד מאוד טובה. ואז הנה כבר כאן, ממש עוד כמה דקות, אנחנו נתחיל לראות את החומה שתתגלה מולנו על, במעלה הערים. והדבר המדהים הזה שבנו אותה, שהחלו לבנות אותה כבר לפני 2500 שנים, אבל בעצם אותו צ'יל, או הקיסר צ'יל, כן, 221 עד 206, זה השנים שהוא שלם, לפני הספירה, דרך 2200 שנים, הוא איחד אותה, הוא יצר תשתית אחידה, תוכניות בנייה אחידות לכל אורך החומה, חלקים מהחומה. תסתכלו שמאל עכשיו יפה, כי זה מואר. ואתם תראו את המגדלים, ואנחנו כאן, עוד מעט אנחנו נעצור, מי שיושב בצד ימין, תסתכלו ימינה, ותראו כאן את העלייה, איך זה מתפתל, ורואים את מגדלי השמירה. עשו הרבה אחרי שעשו את זה. על כל מנעול יש שם של גבר ואישה. ומה זה? כשזוג בא להתחתן, איזה שם שאתה רוצה? חני וזיו, ולבר, 18 ותשיעי, תשיעי. חלק נראה כמו לב. וזה יכול להיות בכל מיני צורות, אבל זה זאת, זה פשוט, אה? והם סוגרים עם האדום לסימן טוב, למזל, וזורקים רחוק את המפתח. או תמיד. הדרך הארוכה הזאת שמובילה אל בין הערים, אתם רואים את הערים למעלה, את הקברים לכל קיסר אחד שהוא קבור. כל אחד לפי החכמים בתקופתו אמרו לו איפה הכי טוב לך להיקבר, בפינה הזאת, במקום הזה, בערוץ הזה, בדרך, ליד מים, בגובה, למטה. ובעצם היונגלה, אותו מפורסם, זה שבנה את העיר האסורה, הוא קבור כאן, במקום הזה. והדרך הזאת עכשיו תסתכלו בכל מקום ותראו כדור וגור, כדור וגור. זה הזכר והנקבה. קונמינג זה השם של האגם הגדול הזה שנמצא שם, ומיד נראה אותו כאן.
טיפוסי, חצי קשת, 180 מעלות, כשההשתקפות למטה, כשיש מים, נותן לך את ה-180 מעלות, ואז זה גשר עגול לגמרי. במקום לעלות על הגשר הזה, נלך כאן ימינה, ונעלה לגשר השני, ואז ממנו מצלמים את זה, מאוד מאוד יפה. חמש נקודות בקרקע, ראש, ידיים ורגליים. יש לפעמים, אתם רואים, הם מחזיקים הרבה מאוד קטורות. זאת אומרת, הקטורות האלה, אתה קונה אותן בגרוש, כי זה בעצם תרומות למקום. ואתה בא, מבקש, מתייחד, מבקש, ומדליק. עכשיו, אתה צריך להשאיר משהו. המשהו זה יכול להיות הדבר הסמלי הזה.